אני חייבת לדעת שהוא בסדר. ויקי. מצטערת, לילוש. לא, אני עם ויקי. אני חייבת להתקשר לאיתן, משהו פה ממש מוזר. הוא הספיק להגיד לך משהו לפני שהוא התעלף? רק שאני אשמור על התמונה הזאת. איזה תמונה? תמונה שלי שהייתה לו על השולחן במשרד. הבן אדם הזה אובססיבי. למה יש לו תמונה שלך אם נפרדתם לפני חצי שנה? זה נראה לך נורמלי? אם יקרה לו משהו, אני אמות. לא יקרה לו כלום. אנחנו נתקשר אליו ונדבר איתו והכל יהיה בסדר. תקשיבו לי, שתיכן. אין לכם מספיק צרות? לא מספיק בנדה לא פה, יש לכם גם אחים קטנים לדאוג להן. תתאפסו על עצמכם. תביא לי את זה. אנחנו נשלח עוד כמה ימים אס-אמס לאיתן. אם הכל בסדר, את מנתקת איתו קשר. והפעם לתמיד. Oh, my God.